חברים, אתם לא מבינים כמה שאני מתרגשת. אימא לב ואבא לב. אני לא יודעת למה יש לי את הכבוד. הזמינו אותי לסיור בבית הכי מפורסם במדינה שלנו. הזמינו אותי לבית האח הגדול. התלבשתי בהתאם, לבן עם כחול, ככה כמו העין. אז אני הולכת לעשות שם סיור, והם הולכים ממש להראות לי את כל העיצוב של הבית. יאללה, בוא ניכנס, אימא. טן טדן, אומייגאד חברים, הנה תמונת הגמר. כאן הם תמיד יושבים אחרי שמישהו מודח. נראה לי כאן זה החדר בקרה לאולפנים. מראים לכם כאן את השעון. אמא לא, אומייגאד, אנחנו אשכרה פה. יואו, זה בדיוק כמו שזה נראה בטלוויזיה. תקשיב, את לא מילה, איך הלב שלי דופק, אני מתרגשת. יואו, אני בהלם. אומייגאד. טוב, אני אראה לכם. רגע לפני שאני מראה לכם את בית האח הגדול, אני רק רוצה להזהיר אתכם שאני סופר מתלהבת בוולוג הזה, ואם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ הזה ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה וולוג חדש, ואני ממש אשמח שתפרגנו בלייק אם אהבתם, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו הלם הלם הלם. אז יאללה, בואו נמשיך. אמא לקבלו. וואי, זה נראה הרבה יותר קטן במציאות. כאן הבריכה, כאן הם עולים למעלה, ואז שם הם מרחלים להם. יו, אני לא מאמינה שאני כאן, אימאלה. יו, כאן יש מצלמות שתדעו לכם, מאחורי המראה שמצלמות אותם. הנה, פה מצלמה בכל מקום, חברים. ושם, פה המקום שלא בריא לבריאות שלנו, חברים. שימו לב, האישון מזיק לבריאות. מיקרופון! מה, הם לא הוציאו את זה? הייתי בטוחה שיוציאו את זה כבר. כאן גם יושבים להם, כאן משתזפים, כאן יש את הסלון. וואו! אימאלה! אני בהלם, אני לא יודעת איך להגיב לזה. כמו שאתם רואים, יש להם כאן ציליה. תקשיבו, אני לא מאמינה שאני כאן. אני מקווה שלא מצלמים את זה, אחרת פדיחה רצינית. אגב, הציצים, כל הצמחייה, זה אמיתי. כן, כן. כמות ההתרגשות שלי עכשיו בשמיים. תקשיבו, זה ממש קטן. אני ציפיתי למשהו ענק, כי המצלמות מראות כאילו, לא יודעת מה, זה איזה וילה מטורפת, אבל זה כן וילה מטורפת, פשוט. זה כפול קטן ממה שזה נראה בטלוויזיה. אומייגאד. אני בבית האח הגדול. זה לא קליק בייט, זה אמיתי. אני לא מאמינה שזה אמיתי. רק שהמצלמה לא תיפול למים. וואי, הבריכה מה זה יפה. גם התקרה ממש כאילו זה קרוב. יש להם מלא תאורה למעלה, כמו שאתם רואים. אני נוגעת איפה שהם נגעו. אני יושבת איפה שהם ישבו. וואו, זה לא נוח הספה הזאת. איך היה להם כיף לשבת כאן? אומייגאד. נראה לי שאנשים לא ניקו כאן, זה נראה כאילו ישנו פה. זה עדיין כאן. מעניין אם זה כאן מהגמר עוד. שאלת הוולוג. האם הייתם הולכים לאח הגדול כמתמודדים? אני לא יודעת, כאילו, כן או לא, אני לא כזה סגורה על עצמי. נראה לי שכן, אבל זה מפחיד אותי. מה שבטוח בפינת אישון, אני בוודאות לא הייתי יושבת, כי אני לא מעשנת. אבל בטח סתם הייתי כזה יושבת באזור כאן. טוב, בוא נראה עוד מקומות חוץ מהחצר. החצר מדהימה, אבל יש עוד. הסלון גם הרבה יותר קטן במציאות. אני אימא לשמאלה, כמעט נפלתי. כאן הם יכולים להסתכל על היופי שלהם. יש כאן מלא מראות לכל אורך הבית. כאן הם היו רבים להם. כאן היה את כל התקציב. כאן הספות. וואי, ספות יפות. עיצוב מהמם. גם זה ממש יפה. בוא נראה אם הספה נוחה. וואלה, נוחה. שמו לנו כאן כיבוד ומשקאות. אימאלה, אני לא מאמינה, חברים, זה המטבח. וואו. וכאן פינת ישיבה. מכאן אפשר לראות את הבריכה ואת החצר. וואי, יש להם כאן שטיח. אני בהלם. לקח להם 4 חודשים לבנות את כל הבית הזה. טוב, אני חייבת לבדוק את הספה. נוחה, מעולה, כל הכבוד. זה מטורף, אני לא מאמינה שאני אשכרה. אומייגאד. יואו. מי שלא יודע, כבר אנחנו אחרי הגמר, מן הסתם, אחרת הם היו כאן. אז טליה ניצחה בעונה הזאת, ויש כאן את התמונה שלה בענק, אבל לפני כן, אם אתם זוכרים, היה כאן את המתמודדים, כולם. וכל פעם שמישהו הודח, הוא הופיע בצבע שחור. אם הוא היה מועמד להדחה, זה היה אדום. אומייגאד, חברים. כאן, הזוכה הגדול, מכבה את האור. זה אמיתי? כאילו אם אני עכשיו מורידה את זה, אז באמת אני אכבה את האור? לא נראה לי. לא בא לי לנסות, כי לא בא לי שיהרגו אותי. גם כאן הם יכולים לשבת. כמו שאמרתי לכם, מראות בכל פינה.
וגם מצלמות. יא! כאן זה הפינת ישיבה שלהם. כאן הם היו יושבים, אוכלים, עושים קידוש, רבים לפעמים. כן. לא, זה... חדר השינה. וואי, יש כאן ממש חלון, אפשר לראות את זה. איזה אדיר. איזה עזוי. רגע, איך אני פותחת? אני לא יכולה לפתוח. אומייגאד, כאן לוחצים על הכפתור. אופה, זה לא עובד. ואז אני יכולה בעצם להיכנס לחדר האח הגדול. אמא לה, אבא לה, סבתא לה, דודה לה, מה? כאן הם יורדים במדרגות, או עולים במדרגות, הם ממודחים. אגב, תקשיבו, המטבח הרבה יותר קטן במציאות. אומייגאד, מקרר, בוא נראה אם נשאר משהו. לא, אני רואה שהם ניצלו את התקציב כמו שצריך. אין פה שום דבר. אפילו גזר אין כאן, איזה בסה. וואו, זה די גדול. כאן שוטפים כלים, כאן נראה לי מייבשים, כאן, אתם יודעים, הם הכינו את האוכל, עניינים, אני לא צריכה להסביר, תנור. בוא נראה אם נשאר כאן משהו, אולי הם החביאו אוכל. לא, נראה לי שניקו כאן. וואו, איזה עיצוב מהמם. תקשיבו, כל החלק הזה סופר גדול. במצלמה זה נראה הרבה יותר קטן. כאן זה המחסן, לא? בוא ניכנס למחסן. יו, אומייגאד, אני לא מאמינה. כאן הם היו בעצם מאחסנים את כל האוכל. לפעמים גם היו באים לכאן לשיחות רציניות. אני רואה שניתקו כבר את המצלמה שהייתה פה. כאן זה המקרר הנוסף שלהם. יש כאן משהו? לא, זה סגור, איזה בסה. אוף. תקשיבו, המקום הזה קטן, אבל גם במצלמה זה נראה קטן. מעניין אם כזה מחביא כאן שופו. וואלה לא. כאן הם היו שמים את הזבל. לא כזה מרגש. תראו, דינה לא הורידה את המדבקה. מה שמת כאן? אופה, אין פה כלום. לא. אני מרגישה כאילו אני בחלום ועוד שנייה מישהו בא. ופשוט צובט אותי. נראה לי כל הבלוג הזה. אני לא מאמינה שזה אמיתי. זהו, אני לא צריכה להיכנס לאח הגדול. יש לי כבר כניסה. הם הדביקו מדבקות של האח על הציץ הזה. הפרטים הקטנים, זה מה שמשנה. בוא נמשיך בסיור שלנו. בוא נעלה במדרגות. יאללה, אני מודחת. אני המודחת, ביי. להתראות. איזה בסה, וואו. חוזרת הבא. יואו, איזה כושר זה. וזהו, עכשיו אני... חזרתי, וואו, שלום, אני מיכל, מה נשמע סתם? זה כאילו נכנסתי לבית האח הגדול. כאן בעצם הם הולכים לקהל. יש כאן הד מטורף, תקשיבו. וואו, כאן הם מסתכלים במראה לראות שהם נראים טודו בום. וקבלו את מיכל! וואו, איזה כיף, סוף סוף הביתה. ביי רושי, סתם. איזה עד, ממש אני יכולה להיות זמרת אופרה. יאללה, בוא נמשיך את הסיור. טוב, אני סתומה, פשוט צריך ללחוץ על הדלת כדי להיכנס. וואו, אומייגאד, איזה ריח טוב יש כאן. הם השאירו את זה כאן. זה המתנה שעשו לקזם. יו, אני בהלם, למה הוא לא לקח את זה? יו, איזה חמוד זה. ממש השקיעו. סוכריה סוכריה צבוע עם לק נראה לי. יש לי את הכבוד לראיין כאן בן אדם סופר חשוב בבית האח הגדול. אמנם אתם לא ראיתם אותו, אבל הוא זה שעומד מאחורי עיצוב של המיטות, עיצוב חדר השינה, מזרנים, מזרני נסט. כל המזרנים וכל מה שקשור לדיירים בבית זה אנחנו. פה היה לנו באח הגדול, היה לנו משימה, קודם כל כל המיטות היו צריכות להיות, יש פה חלונות של המצלמות, מאחורי כל מראה. יש כמה מצלמות. אז למעשה היינו חייבים לעשות מיטה שהיא תהיה גדולה ולא גדולה מדי, כי החדר פה, החדר דיירים מאוד מאוד צפוף, יש פה 18 דיירים, ושהראשים יהיו מתחת למצלמות, אסור היה לנו לעבור את הקו של המצלמות, יש פה המון מגבלות, ובנוסף הם רצו גם שיהיה להם ארגז מצעים ענק. וואלה, זה מיטה נפתחת. כן. איזה קול, הם בטח יכלו להחביא כאן מלא שוקו. אני רואה שעוד, יש פה דברים שהחביאו. אומייגאד, הם החביאו כאן דברים. אומייגאד, מה יש לנו כאן? משהו של האח הגדול. לא יודע מה זה. מעניין של מי זה. זה סכיני גילוח, יש לנו כאן מה זה קרם, ומשהו של אולי זה של דינה. אולי נמצא אותו שוקו של קזם. יכול להיות. אנחנו ארונות הראל, אנחנו עושים ארונות כבר מעל 50 שנה, ונסט מזרנים, זה המזרנים הכי נוחים בעולם, וכל החדר דיירים, אנחנו עושים מיטות ומזרנים. וואו. כל מה שאתם רואים פה מסביב, כל מה שעוצב פה, זה אנחנו מעצבים מבחינת המיטות והמזרנים. העיצוב מטורף, תקשיב גם. תודה. כאילו, רגע, שנייה, בוא נבדוק. אני רוצה לבדוק נוחות. וואו. יואו, זה נוח. תשכבי, תגידי לי. זה ממש נוח. אני רוצה את המיטה.
אומייגאד. טוב, אני מבינה למה הם ישנו מלא. הם כאילו עשו מלא כנסות, כי וואלה היה להם כיף לישון. אומרים שזה העונות, אני עשיתי את שלושת העונות האחרונות. אוקיי. והעונות שהיה הכי הרבה כנסות על שינה. נכון, בדיוק. אני לא זוכרת מה של מי כל מיטה, אולי אתם זוכרים. סביר להניח שאם הייתי בבית האח הגדול, הייתי ישנה במיטות הצדדיות, כי זה פשוט כזה ממש בצד, ואני מעדיפה צד. למרות שגם זה נראה נוח וגדול, אבל המיטה גדולה מדי. וואלה, הייתי מסתפקת במיטת יחיד. סבבה לי. תתארו לכם, היו מביאים להם מצלמה והם היו עושים ולוג. אלו השידות הקטנות והחמודות שלהם. וכאן עדיין יש מיקרופון. קבלו, הנה המיקרופון שטליה ושחף החביאו. כאן הם היו יושבים להתאפר, הנערף. לא נראה לי הם יכלו לכתוב, כי לא היו להם מחברות ועתים. בחדר שלה כן נראה יותר גדול. אני מצטערת, זה כן נראה כמו בטלוויזיה. טוב, בואו נלך לחדר הארונות. וואו, תקשיבו, זה ענק. יו, וואי, הארונות ענקיים. מעניין אם נשאר משהו. לדעתי, לא. הם לקחו הכל, נשארו רק קולבים, ארונות סופר יפים. פה יש להם גם פינת אישון. בואו נראה אם יש כאן ריח פחות נעים. וואלה, לא, מזגו את זה. וואי, אני חושב, אימאלה, סמאלה. אוקיי, זה נסגר, אימאלה. יש להם כאן סולם קטן, והחדר הזה סופר קטן, גם בטלוויזיה זה נראה קטן. רואים שזה ממש בשימוש. אומייגאד! יש כאן חור, כל הסיגריות יורדות למטה, דרך זה, איזה קטע. אני אוהבת את זה שרשום האישון מזיק לבריאות בכל מקום שמותר להם לעשן. בסורי אם אני נשמעת סחית או משהו כזה, אבל זה חשוב לדעתי. כאן הם היו לפעמים טורקים את זה, אם הם היו רבים. עוד ארון, אני לא זוכרת של מי כל ארון. נראה לי הם היו חולקים את זה, מה זה כאן? מעניין אם מישהו עכשיו רואה אותי. איזה קטע אם כן, אם מישהו כזה רואה אותי וצוחק. זה המייבש. מכונת כביסה, יו. הבנתי איך הם פותחים את זה. הם פשוט לוחצים, ואז זה נפתח. אוי, זה גאוני. אני רואה שמישהו כאן השאיר פנינים. בוא נראה, אני מחפשת, אולי אני אמצא כאן משהו. אומייגאד. מה, אומייגאד, וזה מלא. הם השאירו כאן משחה. לאור. וסוכריות, מעניין מי השאיר סוכריות. סכיני גילוח. וואי, איזה מסקרן זה לראות מה יש בפנים. יש להם כאן מכונת שתייה, מים. אני רואה שהם לא השאירו יותר מדי דברים. וואי, איזה קול שאני פשוט לוחצת, זה נפתח. שי, התקדמנו. יש כאן דלת נסתרת. אומייגאד! רגע לפני שאני מראה לכם מה היה שם, אני רק רוצה לעדכן אתכם שלאינסטגרם שלי ולטיק טוק שלי אני הולכת לעלות בזמן הקרוב עוד תכנים מהבית שצילמתי שם, אז כן, מוזמנים לעקוב, ויאללה, בוא נראה מה היה שם. זה הדלת ש... זה החדר משימות שלהם. כן! משימות, את ראית עונה? ברור. יש להם את המעלית וזה, כל זה, זה הכל פייק הרי, זה לא באמת... זה חרטה, אין באמת מעלית? איזה מעלית? את לא רואה שכל המבנה פה הוא קומה אחת? אומייגאד, הייתה לי הרגשה שזה פייק. ברור. טוב חברים, המעלית היא לא באמת מעלית, הם למעשה נשארו באותה קומה. כאן זה החדר משימות, אני מתארת לעצמי שזה גם המקום שבו הם היו עושים את ה... איך קראו לזה? איך פתאום שכחתי? ראיתי את כל העונה. הם היו רושמים במכתב מה התלונה שלהם, וכל אחד פשוט היה מקריא את התלונה שלו. האמת שזה נראה כמו פשוט כיתה רגילה בבית ספר. יאללה, בואו נצא. יאללה, כאן זה המקלחת. אומייגאד. יו, איזה יפה. וואי, יש כאן ריח ממש טוב. תקשיבו, אני מרגישה כאילו אני איזה תיירת עם ההתלהבות שלי. כאן הם תמיד מול המראה. ריווה וטליה היו מתאפרות להן, ותכלס כולם. וואי, מראה ענקית. מהממת. כאן הם היו מחכים בתור למקלחת. אומייגאד! וואו, אני הייתי בטוחה שהיא פיצית. היא ענקית! יו! זה ממש חדר, אני תוהה אם יש כאן מצלמה. לא, יש כאן מיקרופון למעלה, אתם רואים את העמוד הזה הקטן? זה מיקרופון, ואין כאן מצלמה, מעולה. יש כאן דוש, ועוד דוש למטה. כן, זה עובד, איזה קטע. טוב, אני לא אשתמש בזה כמובן.
אני מופתעת. בוא נראה את השירותים. וואי, גם השירותים די גדולים. במצלמה זה ריח יותר קטן. יש כאן ריח טוב. ציפיתי שיהיה ריח ממש רע, בכל זאת שירותים. ויש להם כאן מצלמה ומיקרופון. אומייגאד. תארו לכם שהיו מצלמים אתכם כשאתם בשירותים. לא הייתי רוצה דבר כזה. יש להם כאן כיור, מיקרופון, מצלמה. אתם רואים את זה שם? ונייר, שירותים עצמם, נראה יפה מאוד. וואלה נחמד. והכל כמובן פעיל, כמו שאתם רואים. קבלו, פעיל. בואו נראה אם יש כאן משהו. לא, אין כאן כלום. אה, יש כאן. אומייגאד. אומייגאד. איוש. כאן הם היו הולכים למעלית. כמו שהבנתם, המעלית היא פייק. כמו שאתם רואים, הם עכשיו מסדרים אותה. אז זה כאילו לא זז בכלל. זה נותן תחושה, זה נותן תחושה. זה נותן תחושה, כן. יש כאן חדר 4. בוא נראה מה יש. אמא, זה שמאלה. לא, זה חדר משימות. אי אפשר להיכנס כי יש שם מלא ציוד. בוא נראה חדר 2, אולי הוא פחות עמוס. מה זה המקום הזה? מה? אולי ההפקה הייתה כאן? מה זה? אני לא מכירה את המקום הזה. אתם מכירים את המקום הזה? יש כאן ריח טוב. אני לא מכירה. מה זה, חדר אחד? טוב, תקשיבו. המקום הזה מלא בהפתעות. הנה גם כאן. מדביקה של האח הגדול. יש כאן מראה. מקסים. מרנין חושים. מפתיע, בכל מקום כאן יש איזה משהו מסתורי. כאן נראה לי שהיה את המשימה של הקצף. דלת סתרים. אופה, טרה, לא. הם פשוט הולכים לכאן. אני מרגישה כאילו אני במבוך. אני כל הזמן חוזרת לאותו מקום. כל דלת מובילה לאותו מקום. פגשתי כאן מישהי מהממת. רגע, את צופה? ברור. די, בת כמה את? אני בת 18. די, איזה קטע. אני לא מאמינה שאני בבלוג. יו, איך קוראים לך? אני גלי. וואי, שם מהמם. תודה, וואי. ומה, איך הגעת לסיור? דרך אימא, מעצבת פנים. אימא, יפה, כן. מעצבת פנים. וואו, מדהים. אולי בבית הבא, בעזרת השם. וואי, לגמרי. איזה כיף, נכון? זה הזוי להיות כאן. מטורף. אני מרגישה כאילו אני, מישהו צריך לצבות אותי. אלם. וואו, ממש. אני שם 6, אני שם 8, אני שם 4. לחיות, ביצים שלי, שלי מאמא. אין פה אף אחד, אני מרגישה יותר חופשייה. וואי, איזה מפחיד זה להיות לבד בבית האח הגדול. כאילו להישאר אחרונה. תכלס, בשביל כמה מתמודדים הם היו? 18, 20, משהו כזה? זה הרבה, כאילו, המקום גדול. פשוט, זה נראה אחרת. כאילו, זה נראה אותו דבר, אבל גם טיפה שונה, אתם מבינים? בוא נראה מה יש כאן, זה בתוך האח הגדול. וואה, יש כאן גם חדר מסתורי, חדר טיפולים. אולי כאן הם הולכים לפסיכולוג. רגע, תראי. רגע, שנייה, יש להוריד את המיקרופון לפני הכניסה לחדר. נראה לי שכאן הם יושבים עם הפסיכולוג. אומייגאד, באמת? מה זה המקום הזה? אימאלה. יואו, תראו, יש כאן ממש מבוך נסתר בתוך האח הגדול, לאן זה יוביל אותנו. אפשר לראות אותם, אני רואה אותה. אפשר לראות אותה דרך האח הגדול, כאן הם שמו מצלמה. ויואו, אימאלה, אשכרה אנשים בואים בך כל הזמן. יואו, והם לא יכולים לראות אותנו. יואו, אימאלה. תארו לכם שישב כאן צלם והסתכל כל הזמן. והם לא קולטים, כאילו הם לא יכולים לראות אותי, אני יכולה לראות אותם. יואו, אז הם היו כאן מלא מצלמות, אבל כמו שאתם רואים הוציאו אותם. זה מקום ענק, יותר ענק מהבית. יש כאן ריח טוב. אימאלה, וכאן אפשר לראות אותם בשירותים. יואו, אני באלם. זה ככה לאורך כל הבית, זה בעיגול. טוב, אני לא אמשיך, או שכן, לא יודעת. אומייגאד, הנה, גם כאן. גם איפה שהם מתכנסים. טוב, זה ממשיך וממשיך, וזה לא נגמר. אימאלה, תארו לכם סרט אימה במקום הזה. הנה, כאן אפשר לראות את החדר הארונות. תתארו לכם על המסילות האלו, היו מצלמות שזזו. אומייגאד, אני בהלם. תראו, זה ממשיך. יש כאן עוד מקום, מה זה? זה המזווה! יש כאן שלט מטבח אחד ואני יכולה לראות אותם, אומייגאד, תראו אני רואה את האנשים, זה לא אמיתי? הנה והסלון, איזה צחוקים, הם לא רואים אותי. יואו, תקשיבו, זה סטוקרי ברמה אחרת. זה כזה מלחיץ לדעת שבן אדם כל הזמן רואה אותך. יואו, זה ממשיך, אני בהלם, תראו. אשכרה, אנשים בואים בהם. טוב, זה אנשי הפקה, כאילו, זאת העבודה שלהם. הנה כאן.
אין לזה סוף, זה פשוט בעיגולים. תקשיבו, אני מראה לכם כאן מאחורי הקלעים משהו מטורף. אני לא חושבת שאנשים יודעים על הקיום של המקום הזה בכלל. אמא להי לחצר. ומכאן הם יכולים לצאת. אנשי ההפקה. וחזרנו לנקודת ההתחלה, שזה החצר. בוא נעלה לנסט. אני חייבת לראות את זה מקרוב. אמא להי, וואי, תראו את הנוף מלמעלה. איזה יפה. פחד גבוהים. אני לא מאמינה. יהיו הרבה יותר יפה מלמעלה. וכאן הם גם ישבו. בואו נצלם את הנס, נראה איך הוא... וואו! אומייגאד! וואו! נראה מטורף. הנה, עדיין יש כאן מצלמות. ווואו, זה נראה שזה עובד, מה זה? גם כאן, מזגן עובד, מה? טוב, הנס נראה באותו גודל כמו בטלוויזיה. ממש קישטו כאן. מה זה בכלל? אולי יחביאו בפנים משהו? שום דבר. וואלה, תקשיבו, מתאים לי להישאר כאן, לישון כאן. בוא נראה אם גם נוח. בוא נבדוק, יש כאן עדיין סמיכה, מעניין של מי זה. וואלה, נוח, כן. אופה, וואי, הפוף, ממש נוח. איזה הזוי זה. יש אשכרה מצלמה בכל חור. זה זז. אומייגאד, איזה קטע. הם שמו לי מוזיקה. כאילו, לכולם כנראה, לכל האח הגדול. אז ככה הם שומעים את המוזיקה, איזה קטע! טוב, בוא נצא מכאן. איך אני יוצאת? אימאלה. אני פותחת. כאן גם מקום שהם יכולים להשקיף על כולם, לשבת להם, כמו בבית מלון, והללויה. טוב, יאללה, בוא נרד. הספיק לי הגובה הזה. בוא נראה מה יש בדלת הזאת, רשום תפוס. למה תפוס? מה יש כאן? אומייגאד, זה משהו שלא צילמו. כן, יש כאן מצלמה, אבל לא יצלמו את זה מן הסתם לשידור. יש כאן שירותים? יואו, איזה קטע! אף פעם לא ידעתי את זה. מה? יש כאן גם מיקרופון. יואו, וזה של ליאור קוקה, והם סימנו את זה עם האח הגדול. איזה קטע! מנטרל ריחות, בוא נשתמש. ריח טוב. ויש להם כאן פדים. יפה! ובוא ניכנס לחדר האח הגדול. טוב, הגענו לחדר האח הגדול. כאן יש מראה. וכן, ככה זה נראה. אומייגאד, זה נראה די גדול, האמת. כאן הם יושבים להם. כאן יש את המצלמה ואת המיקרופון. שמו לי מוזיקה. רשום כאן נא להסתכל למצלמה, זה לא ידעתי. כאן המצלמה עצמה ישבה. ונא לפנות לאח הגדול בלשון זכר. תאורה, יואו, מלא מיקרופונים למעלה. אני חייבת לעשות את ה... אני באח הגדול, אומייגאד, אימא! היי האח הגדול, מה קורה? אח הגדול, אני עצובה, אני צריכה לדבר איתך. בואנה, זה נוח הספה. זהו, סיימנו? זה באסה. טוב, יאללה! אני לא מאמינה שהייתי כאן. אז לא, זה לא סוף הוולוג. בוא נגיד שבהמשך אני עוד יותר לא האמנתי למה שקרה. ונראה לי שאני לא רוצה לחפור לכם יותר מדי. אז זה חלק אחד של הוולוג. החלק השני של ההמשך של מה שקרה יעלה ממש בקרוב, אז תחכו לזה. וכן, אני מקווה שנהנתם, שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי יוש!